אנחנו נמצאים עכשיו במטה האונרה, במרכז העיר עזה. מפה האונרה מנהלים את כל העבודה היומיומית שלהם. נמצאים פה עכשיו גדוד 52 יחד עם כוח של שייטת 13. אפשר למצוא פה חגורות נפץ, רימונים, נשקים ועוד שלל גדול של אמל"ח ומטענים שנמצאים פה בתוך המשרדים של אונרה, שנותנים חסות לארגון הטרור חמאס ביום יום וגם במלחמה, והחמאס משתמש באפשרות הזאת שאונרה נותנים להם כדי לתקוף את כוחותינו, כדי לתקוף מכאן את אזרחי ישראל. אנחנו נמצאים בתוך המטה הראשי של אונרה ברצועת עזה. אנחנו יכולים לראות איך למעשה אונרה מאפשר לחמאס לעשות שימוש בתשתיות שלו. אני רוצה להראות לכם את הדברים מבפנים. חדר שהפך להיות חדר של חמאס שבו הוא שואה, ופה אתם יכולים לראות ממש מטענים, ולצד המטענים אפודים, מערכות קשר שנצפו, חומרי חבלה למיניהם, מערכות חבלה, אפודי נפץ, מטענים, מערכות הפעלה, מדים וציוד לחימה, מכשירי קשר. עוד נקודה אחת מעניינת, זה אמור לשמש, המתקן הזה אמור לשמש את החמל, פשוט ניתק את כל המכשירי הקלטה שלו ואת כל מערכות התקשורת שלו כדי לא להשאיר אפילו זכר אחד לשימוש שהוא מאפשר לחמאס לעשות בתשתיות שלו. כל הדיוויארים וכל המצלמות פשוט ניתקו את הכל, אפילו את השלטים הם סילקו מפה כדי שלא נוכל להזדהות ולא נוכל לדעת. בתוך הארון שקית עם רימונים מוכנים לשימוש ועוד מחסנית, וזה לצערי מה שאונרה מאפשר לחמאס לעשות בתשתיות ובמתקנים. אנחנו נמצאים במטה האונרה של העיר עזה, המטה המרכזי שלו בשכונת רימל. במהלך פשיטה על המקום ביחד עם כוחות הצקד וכוחות משייטת 13 נמצא במתחם, מתחם לחימה. אפשר לראות פה נשקים אישיים, קלצ'ניקובים, רימונים, מחסניות, נשקים שנלקחו מכוחותינו כנראה בשביל לאוקטובר, רקטות RPG, מטעני שוואז, כלא כיפתי, המון לבנות חבלה. יש פה תיק מוכן של לוחם בחמאס שנמצא בתוך המתחם. אפשר לראות פה וסטים של לוחמים, אולי מסכה לגזים בתת קרקע, ועוד כל מיני פריטים של תלול מסלול שנמצאו במתחם. אנחנו פה במתחם האונרה של צפון הרצועה בלב שכונת רימל. אנחנו בסריקות שעשינו פה במתחם, שבו אפשר לראות פריטי אמל"ח רבים שנמצאו, כמו מג צהלי שנגנב, נשק צלפים, מרגמות של 60 מילימטר, אפשר לראות את זה פה, ציוד של טנקיסטים שכנראה נגנב. פה אפשר לראות אמצעי חבלה נפיצים, צף אחיר שלם. יש פה צעיפים של חמאס, אפשר לראות צעיפים של ארגון הטרור. חמאס ממשיך לעשות שימוש ציני במחסות של האזרחים לטובת השלטת טרור במרחב.